היי, מהממות שלי, מה שלומכן? אני יודעת שאתן הולכות לשאול אותי, אז אני אתחיל בזה. כן, צילמתי לכן מדריך איפור של הלוק הזה שעליי. ככה, ניצלתי את היום בשביל לצלם לכן שני סרטונים ברצף. אז הסרטון שממש סיימתי עכשיו לצלם, זה המדריך איפור המהמם הזה שעליי, שאני כל כך מבסוטה מאיך שהוא יצא. אז כן, הוא יעלה אוטוטו בערוץ. ועכשיו אני מצלמת לכן סרטון של כל המוצרים שאהבתי בחודש האחרון. אז אם אתן רוצות לראות מה אהבתי במהלך החודש האחרון, מכל מיני תחומים, אז תמשיכו לצפות. אז הדבר הראשון שאני רוצה לפתוח איתו את הסרטון הזה, זה את היאמי ברז האלו. זה נראה כמו גומי לכל דבר, אתן רואות כמו סוכריות גומי. אבל המהות של זה לא סוכריות גומי, זה בעצם מולטי ויטמין, זה קומפלקס של מולטי ויטמין שמתאים לילדים מגיל שנתיים, וזה משהו שאנחנו במשפחה ממש מכורים אליו. הם מושקית טורפת כאלה באמת, כי יש לזה טעם של סוכריית גומי, וככה אנחנו יכולים לתת לה את הוויטמינים ואת ההשלמה של כל מה שהיא צריכה באמת מבחינת הבנייה של הגוף והחיזוק של הגוף. אז כמו שאמרתי, זה משהו שאפשר להשתמש בו מגיל שנתיים, וזה משהו שילדים מאוד אוהבים, כי הם לא מרגישים שהם לוקחים ויטמינים, וזה משהו את האמת שגם אני וגם ג'וזף אוהבים מאוד לאכול, כי זה טעים, זה בטעמים של פירות, וזה משהו שאנחנו ככה באמת עושים מין טקס משפחתי, וברגע שאמא מבקשת, היא לא שוכחת לבקש כאלה במהלך היום, היא גם יודעת את הצבעים, היא אומרת צהוב, אדום, כתום, אז גם אני וג'וזף לוקחים, וככה אנחנו זוכרים לקחת ויטמינים. אני את אלו מזמינה מחול אחרי שגיליתי אותם באתר שנקרא iHerb, זה אתר אמריקאי, אבל לפני כן הייתי קונה את אותו הדבר, מוצר דומה, רק של מותג ישראלי בפארמים, והוא היה עולה כל כך הרבה משמעותית יותר יקר, והאריזה הייתה נדמה לי 60 יחידות, או 80 יחידות, וזה 200 יחידות. אז כשגיליתי את זה שמה, הייתי כל כך מבסוטה. החבילה העצומה הזאת של 200 יחידות שמספיקה למלא זמן, עלתה לי $20, שזה, מה זה? 70 שקלים זה כלום. כמובן אני אשאיר לכם את הקישור לאתר, אפילו למוצר בתיבת המידע מתחת לסרטון, אז זה משהו שאני ממליצה עליו בחום, ותוך כדי שאני מדברת ממש מה לי לאכול, אז אני אוכל לי איזה שניים כאלה. שהם ממש ממש טעימים ובריאים. המוצר הבא, תוך כדי שאני בולעת, גם הוא מאתר iHerb. כל הסנפיות שלי, כל מי שעוקבת אחרי בסנאפצ'אט, ראתה את ההזמנה הזו כי פתחתי את זה איתה. אבל זה עוד מוצר מדהים שהזמנתי אותו ב-iHerb, וזה מוצר שקראתי עליו באינטרנט מלא מלא המלצות חמות, והרבה פידבקים טובים, וזה בהקשר של ההיריון. זה נקרא מסאז' לושן פור סטרץ' מרקס, בעצם לסימני מתיחה. זה קרם שהוא מיועד למנוע סימני מתיחה וגם לטפל בסימני מתיחה קיימים. זאת אומרת, להעלים אותם, או בכל מקרה להפחית אותם. זה מוצר שהוא ללא פרבנים, הוא גם היפואלרגני, אז ככה זה טוב לנו לאור. מה שהוא מכיל זה שיה בטר, שזה חמאת שיה. הוא מכיל שמן ארגן, סליחה, שזה שמן מצוין, שמן שקדים, למי שיודעת, זה אחד מהשמנים שמומלץ למרוח אותם בהיריון על הבטן, ובשלב יותר מאוחר ככה כשמן הכנה ללידה. הוא מכיל קולגן, הוא מכיל אלסטין, שזה בעצם שני חומרים שהופכים את האור שלנו, את הרקמת שריר שלנו, לרקה יותר, וככה בעצם מונעים ממנה להיקרה. שהקרעים האלו באור בעצם זה אותם סימני מתיחה מאוד לא אסתטיים שבעצם נוצרים לנו במהלך ההיריון, וגם במהלך מי מכן בבית שמכירה את זה, שאתן מעלות מהר מאוד במשקל ואחר כך מורידות, אז באמת האור ככה נמתח ומתכווץ בחזרה, אז זה גם קורה, לא רק בהיריון. הוא עלה בעיקרון $7, אבל אני קניתי אותו ב-$5.80. אז היה מבצע, אם נניח אנחנו לוקחות את המחיר המלא, $7, זה בערך 30 שקלים. אז אלו היו שני המוצרים מאתר iHerb שהזמנתי, שאני ממש מבסוטה עליהן. עוד דבר שממש אהבתי וחרשתי עליו החודש, זה השרשראות החדשות שלי, מסאשאז, זה המותג. אז כל מי שעוקבת אחריי בסנאפצ'אט, רואה אותי, מסתובבת איתן יום-יום בערך. אז זו שרשרת פרפר מדהימה,
אני ככה מאוד אוהבת עכשיו ללכת עם דברים ארוכים, כי ככה התחיל להתחמם, ולא בא לי דברים חוניקים כאלה קרוב לצוואר שגורמים לי להזיע, אלא משהו שבאמת מונח על הבגדים, ואני לא מרגישה איתו חם מדי וחנק מדי, אבל יש להם גם שרשראות יותר צמודות למי שאוהבת. אז לי יש שרשרת פרפר כזאת מאוד יפה, עם מין אבנים כאלה שחורות בתוכה, ויש לי עוד טליון שככה הזמנתי אותו באווירה הקיצית, ורציתי ללכת על משהו שהוא קצת יותר עם זריקה של צבע, אז על אותה שרשרת אני מלבישה את הטליון סוס ים הזה. הטליון של הסוס ים היה ממש במבצע, נראה לי עלה איזה 70 שקלים. הפרפר אני לא זוכרת מה המחיר שלו, אבל אני אשים לכן את הקישור לאתר. שרשראות מהממות, בחורה מאוד מוכשרת, אני ממליצה לכן בחום לבדוק. עוד דבר שהייתי ממש מבסוטה עליו החודש זה הקונסילר של איל מקיאז', קונסילר חדש שלהם מסדרה שנקראת BFF. הוא ממש ממש מוצלח בעיניי, נורא קשה לרצות אותי עם קונסילרים באמת, כי אני סובלת מקרויות מתחת לעיניים, מסקיות, וככה כל פעם האזור הזה מתחת לעיניים מבחינתי הוא כאילו כמו חור שחור כזה, שמאוד קשה לי למצוא מוצר שאני ממש... שהוא ממש מבחינתי הכל ועושה את העבודה כמו שאני הייתי רוצה. הוא נמצא על שידת האיפור שלי, אני משתמשת בו יום יום. אני מאוד אוהבת את הפורמולה, את הדרגת כיסוי, את העמידות שלו, את זה שהוא לא נכנס לי בחריצים מתחת לעיניים. באמת שהוא עושה כל מה שהייתי מצפה מקונסילר טוב שיעשה, אז אני ממליצה לכן באמת ללכת לבדוק אותו. מה עוד רציתי? בושם חדש שאני מאוד אוהבת וחורשת עליו בימים האחרונים, זה הבושם החדש של סטלה מקארטני, שנקרא סטלה. אני שמרתי את הקופסה כדי להראות לכן. אז זה עוד טואלט, אפשר להשיג אותו בסופר פארם, והמדד, אחד המדדים שלי לבושם שהוא מוצלח, זה שג'וזף אוהב אותו, וכשג'וזף הריח אותו, אז הוא אמר שהוא ממש אוהב אותו, אז... אם הוא ממש אוהב אותו, אז כנראה שזה משהו שאני צריכה להמשיך ללכת איתו, גם כי לג'וזף יש טעם ממש טוב, גם כי הוא גבר, ובינינו כשאנחנו מניחות בושם, את מי אנחנו רוצות למשוך אם לא את הגברים. אז ככה, אני באמת חורש עליו בזמן האחרון, הוא מאוד פרשי, מאוד אביבי, מאוד נעים. אז זה בושם שככה אני ממליצה לכם לבדוק. מה עוד? שני מכשירים לשיער שאני מאוד אוהבת והתחלתי להשתמש בהם בחודש האחרון, מאז שהשיער שלי ערך וככה הוא מצריך התייחסות קצת יותר מיוחדת מאשר כשהוא היה קצר יותר. אז הנה חיברתי אותו לחשמל. מה שאני אוהבת בו זה שאפשר לשלוט בדרגה. לי למשל יש שיער שהוא חלק, והשיער שלי הוא לא כזה שאני צריכה להשתמש בחום מאוד גבוה בשביל ליישר אותו ובשביל לתת לו צורה. אז אני מאוד מאוד אוהבת את זה שאני יכולה להשתמש בחום שהוא נמוך ולא לפגוע בשיער שלי ולא לגרום לו באמת נזק לטווח הרחוק. הנה אתן רואות, הדלקתי את זה וזה מהבהב. אפשר להגיע איתו מ-140, שזו הדרגה הנמוכה ביותר. אני משתמשת בדרך כלל ב-160. ועד לדרגה הגבוהה ביותר שהיא נחשבת מאוד גבוהה במחליקים, שזה עד 230. יש לו כזה דבר שגורם לו להיסגר בקלות, ואז קל לי להחסן אותו, ובאמת זה שומר על הלוחות הקרמיים. אז זה משהו שרציתי מאוד להמליץ לכן. עוד דבר שהתחלתי להשתמש בו לאחרונה, זה מייבש שיער. כן? שוב, כי השיער שלי ערך, לוקח לו יותר זמן להתייבש, אני צריכה לתת לו צורה, אז ככה באמת אני מייבשת עם חום. עוד סיבה שהתחלתי להשתמש באופן הרבה יותר תדיר במייבש שיער, זה גם כי התחלתי לייבש לאמושקית את השיער. השיער שלה באמת כבר ערך והוא מצריך ייבוש, בטח אם אנחנו יוצאות החוצה מהבית ואני לא רוצה שהיא תהיה עם שיער רטוב. אז זו עוד סיבה שאני ממש אוהבת את המייבש הזה, בגלל שהוא צבעוני. לפני כן הייתי משתמשת במייבש אחר, אבל באמת מאז שקיבלתי את המייבש הזה של המיקה, אז ככה כל החוויה של הייבוש של השיער הופכת להיות עם אמא יותר נעימה, כי אמא מפחדת ממייבש שיער, היא מפחדת מהרעש. מי מכן שיש לה ילדים בבית בטוח יודעת שברגע שאנחנו מפעילים איזה משהו כמו מייבש שיער, מכונת כביסה, שואב אבק, אז ילדים מאוד נלחצים. אז היא לא אוהבת את כל הדבר הזה שנקרא מייבש שיער בגלל הרעש וזה שהוא מלחיץ אותה.
אז ככה, בגלל שהוא צבעוני, אני עושה מזה מין משחק כזה, וזה נראה לה משהו הרבה יותר כיפי והרבה יותר נעים ופחות מאיים, כי הוא צבעוני. אני חושבת שעמיקה לא חשבו על זה כשהם הוציאו את המייבש כזה צבעוני, אבל זה באמת ככה איזה משהו שעוזר לי לייבש לה את השיער. אז זה היה הדבר השני שרציתי להמליץ לכם, אפשר להשיג אותו באתר גילטי. אני אשים לכם את כל הכישורים בתיבת המידע. לצערי הייתה לי איזושהי תקלה ולא צילמתי לכם את מילות הפרידה, אז תודה רבה שהייתם איתי, מקווה שנהניתם מאוד סרטון. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אני אשמח אם תירשמו. אתם מוזמנות להצטרף אליי גם בכל המקומות שאני נמצאת בהם ברשת, וכמובן אם עדיין לא ראיתן את ולוג היום הולדת של ג'וזף, אז תיכנסו ותצפו גם בו. מתה עליכן ועד לסרטון.